נכון. עכשיו, דיברנו על נושא של הפגנות, גם הנושא הזה קשור להפגנות. היה כנס בחיפה לא מזמן, שעסק בנושא של הסכנה הגדולה ביותר במדינת ישראל, וזה הימין המשיחי. גם שם התייחסו לנושא הזה של למה אנשים לא באים להפגנות, ואחת הסיבות שאמרו שם זה בגלל שאנשים לא מודעים לסכנה הזאת של הימין המשיחי. מה שאני אומר כל הזמן, גם אני יושב, תן לי מצ... ליד הימין, זה מסוכן. תבין, עכשיו תראה מה פאני חושבת. לדעתי כשהצופים מסתכלים עלינו, חושבים שאני מסתכן. אתה מסתכן? כן. אז היו שם כמה דוברים, אחת מהם זה פרופסור פאניה עוז זלצברגר. בת של זה. בת של עמוס עוז, ופרופסור להיסטוריה באוניברסיטת חיפה. והיא דיברה שם על הנושא של החיילים הדתיים, אלה שמצביעים לבן גביר לדעתה, ואלה שמצביעים שהם חסידי הרב קוק. היא עושה חלוקה פוליטית, אתה רוצה? בוא תשמע את החלוקה שהיא עושה. אוי ואבוי לנו, אוי ואבוי. בוא תשמע את החלוקה שהיא עושה. אותם סרטונים שמופצים בחדווה גדולה בידי אויבינו ותומכי חמאס, ואותם פרו-פלסטינים בורים ועמי ארצות, שבהם חיילינו מפגינים בוז והרסנות ואלימות ולעג כלפי אוכלוסייה אזרחית פלסטינית. ואני שואלת את עצמי לעתים קרובות, ולשאלה שאי אפשר לענות עליה בלי מחקר סוציולוגי, וכרגע אין אף אחד ראש לזה. עם אותם חיילים שמוציאים את דיבת עצמנו רעה, עם אותם סרטונים לא סימפטיים, הם, לפי דעתי, מקצתם חסידיו השוטים של איתמר בן גביר, אבל מקצתם, בעיקר ברמת הפיקוד בשטח, חסידיו הלא שוטים בכלל, של הרב קוק, כפי שאתה קראת לזה, יאיר, חסידיו המתוחכמים של הרב קוק, שנמצאים עכשיו, עוד לא זה תהליך שיאיר תיאר כאן, בסדרות הפיקוד. כאשר נכונות הקרבה מצטרפת לרעיון רע, הרעיון הוא לא פחות רע, אלא הרבה יותר מסוכן. את המשפט שהוא אמר עכשיו. אוי אוי אוי, תראה, קודם כל יש פה שני דברים, קודם כל יש פה התנסו, כאילו מה, אם אתה תומך, כאילו אם אתה בבן גביר זה סתם, כאילו זה, לא חשובים, אנחנו יכולים כאילו לנפנף אותם באמת, אני לא זוכר אותם, אבל הקצינים עם הרב קוק, זה מסוכן. מאוד. אבל הקצינים עם הרב ביארי, והרב חזן, והרב מרקס, והרב סטלין, זה סבבה. אנחנו כמובן נרחיב בזה, ישי פרידמן, תודה רבה לך. תודה.